טוב, אז שלום לכולם. כמו שאתם רואים על בשקף, אני רוצה להתחיל את ההרצאה שלי דווקא בציטוט של האנתרופולוגית הגדולה האמריקאית, מרגרט מיד, שאני מניחה שלפחות חלקכם שמעתם עליה. והיא אומרת כך בעקבות מחקריה בסמואה. אני לא חושבת שאני אגדיל את זה, כי אני צריכה לזכור, כי יש פה כל מיני קפיצות שאני צריכה לעשות. אוקיי? זה כזה בעייתי? נכון, זה בעייתי. אוקיי. טוב. אז מה היא אומרת? היא אומרת שההמשכיות של כל התרבויות תלויות בנוכחות החיה של לפחות שלושה דורות. כן, אם אני מתרגמת לאנגלית באופן חופשי, אז בעצם כל תרבות תלויה, ההמשכיות שלה תלויה בכך שלא רק יש, לא רק שיש הורים וילדים, יש סבים הורים וילדים במשפחה ומחוצה לה. זה בעצם המוטו של ההרצאה שלי היום. אני רוצה לדבר על הקשר, על הזיקה בין האינטרנט לבין המשכיות ולבין אחריות חברתית שיש לכל דור. כן, הכותרת של ההרצאה שלי. האינטרנט הוא כלי למחויבות בין-דורית ולהעשרה תרבותית, ואני חושבת שיש כאן איזושהי נקודת מבט שהיא סוציולוגית לגבי איך עשוי לתפקד האינטרנט בינינו לבין דורות צעירים יותר. התמונה שאתם רואים כרגע היא תמונה שבעצם משקפת את המחקר, איך אני מגיעה לכאן או מה המקום שלי כאן. אז אני בעצם התחלתי במחקר בשנת 2002, בבית ספר ראשון שערך ניסוי חינוכי, בית ספר באזור ירושלים, שבעצם הזמין מבוגרים לבוא וללמוד אינטרנט מילדים. כאשר הילדים מהווים להם מערכים לתוך עולם תרבותי שלהם, במיוחד אז, והמבוגרים הוזמנו לשתף פעולה, אבל לא רק כפסיבים, אלא גם כאנשים שמסוגלים ללמד את הילדים דברים שונים, כולל היסטוריה חיה, ביוגרפית שלהם, מתוך ההיכרות ומתוך מה שעברו בעלייה לישראל, והמלחמות השונות וכו'. ובנוסף גם מיומנויות מיוחדות שיש להם, שפות מיוחדות וכן הלאה. ובמשך שנתיים ערכתי את השלב הראשון של המחקר, כשלאחר מכן המשכתי בשנים 2008-2010 ובדקתי בתי ספר נוספים, ומתוך זה פיתחתי איזשהו מודל שאני אציג אותו בהמשך. תוכנית הקשר הרב דורי בבתי הספר קיבלה שם חדש בשנה האחרונה, והיא נקראת תוכנית הקשר הרב דורי מזקנים את בונם. אז תסליחו לי על המילה זקנים, לא אני המצאתי אותה, אני גם לא בטוחה שיש זקנה בכלל בעולם. בהיותי חוקרת זקנה לא היה אדם אחד שהגעתי אליו כדי לדבר איתו, גם בבית אבות, שאמר לי או שהודה שהוא זקן. כך שאני לא יודעת אם קיימת זקנה, היא קיימת אולי רק בספרים, לא קיימת כל כך בתודעה של אנשים, או מה, איך אנשים רוצים לראות את עצמם. בכל אופן, דוד המלך בתהילים אומר, מזקנים את בונן. ויש שם שתי פרשנויות. האחת אומרת, מזקנים את בונן, כפשוטו, אם אני רוצה להתבונן בעולם, להבין אותו, להכיר אותו, הטוב ביותר זה שאני אלך אל הזקנים. כי הזקנים הם אנשים חכמים, זאת גם הגישה שלי. יש כאלה שחופרים קצת פנימה ושואלים, אולי מזקנים את בונן זה יותר מהזקנים אני את בונן. כלומר, יש פה גישה פסימית שאומרת שלאנשים המבוגרים אין כל כך חוכמה כמו שחושבים, וצריך לעקוף אותם, צריך לעבור אותם. אני נוטה לחשוב שמי שחושב, מי שנותן את הפירוש הזה, רוצה לומר, אפילו אם יותר מזקנים אני את בונם. כלומר, למה פה מופיעים זקנים? כי הם חכמים בכל מקרה, רק שהדור הצעיר רוצה לעבור אותם ולחדש וכן הלאה. אנחנו חיים בתקופה שהדור הצעיר, בפעם הראשונה בהיסטוריה, עבר את המבוגרים במובן הזה
שזו פעם ראשונה בהיסטוריה שהמבוגרים יכולים לעשות תהליך של סוציאליזציה ותרבות של המבוגרים אל תוך העולם שלהם. הרי במשך אלפי שנים המבוגרים הם אלה שהחזיקו את האושיות התרבותיות, את הידע שלהם על תקסים, הידע היה מצוי אצלם לגבי החיים החברתיים. והנה בפעם הראשונה הידע מצוי, הידע החשוב הזה על אינטרנט ותקשורת, מצוי בקרב הילדים, בקרב הצעירים, והם אלו שעושים כאן את ההיפוך, ולפחות במחקר שאני עשיתי, הם אלה שמערכים את המבוגרים בעולמם. ובכל זאת, מה שאני רוצה לומר, אחרי שהתאוששנו מהתופעה הזאת של אוקיי, הילדים מערכים את המבוגרים, אנחנו מבקשים, או אני מבקשת, לחזור אל המקורות כדי לראות את הסדר הנכון. ואם זה לא המקורות היהודיים, אז לפחות, כמו שאומרת לנו מרגרט מיד, כל דור והחשיבות שלו. אז במקורות שלנו כתוב, תפארת בחורים כוחם, והדר זקנים שיבה. כנראה שסדר העניינים הזה לא ישתנה אף פעם, לא משנה אם, כמו שציינתי, האינטרנט פה מהפך את הסדר. אז איך מסתכלים תיאורטיקנים על האפשרות המחברת הזאת שבין מבוגרים לבין ילדים? מה קורה בימינו אלה, מעבר למקורות, מעבר לדברים שנכתבו על ידי מרגרט מיד בשנות ה-70? אני רוצה לציין שישנן שתי גישות מרכזיות, אחת פסימית ואחת אופטימית, שאליה אני מתחברת. אני אתחיל בכך שאני אגיד שהמצב הדמוגרפי הוא כזה שכבר חוקרים משנת 2003-2001 טענו שבשנת 2005, שכבר אותה עברנו מזמן, היא שנת לפני, כן? במה שנקרא ה-Scientific American Journal נאמר שתהיה כאן שנת מפנה. מה זה אומר? שכמה שנים לאחריה אנחנו נרגיש יותר ויותר שינוי דמוגרפי שאין לו אח ורע בהיסטוריה. ומה זה אומר? זה אומר שהבני ה-65 פלוס יהיו הרבה בעולם המערבי בעיקר, יעברו במספרם בהרבה את הצעירים. כלומר, הדמוגרפיה היא כזאת, ואני מניחה שכולכם יודעים, שיותר ויותר אנשים אחרי גיל 65 חיים בבריאות טובה, ברוך השם, מאריכים חיים, תוחלת החיים התארכה הרבה מאוד, זאת קבוצת, פלח האוכלוסייה שגדל במהירות הגבוהה ביותר. ואם תעשו רזולוציה לזה, אז אתם תראו שהפלח האוכלוסייה שעובר את כולם בעניין הזה, זה דווקא המבוגרים ביותר, שהם בני ה-75 פלוס. אז כשזה מצב בעניינים, מתרחשים כל מיני תהליכים מבניים. הם מתרחשים לאט, אבל הם מתרחשים, הם מתקיימים. תהליכים המבניים האלה משמעותם שהדור הזה, הדור מבוגר, מעוניין בפיצוי. אמנם מעריכים את חייו, אבל הוא צריך פיצוי על הערכת החיים. זאת אומרת, הוא יוצא בגיל 65-67 לפנסיה, הוא יוצא בעצם לחלק חיים או לקטע חיים שיכול להיות מאוד ארוך. היום אנחנו מדברים על כך שנוצר עם הזמן מה שנקרא מועדון המאה. כלומר, יותר ויותר אנשים הופכים להיות זקנים, והם בעצם כבר משתייכים למועדון חי ותוסס ובועט, שנקרא מועדון המאה. כלומר, השינויים הללו דורשים לא רק רפורמות בפנסיות וכו', הם בעצם דורשים איזשהו פיצוי במגזרים שונים חברתיים כדי שהמבוגרים ימשיכו וישחקו תפקיד מרכזי בחיים המודרניים. אני רוצה גם לציין שהחברה המודרנית היא פרדוקסלית מאוד, במיוחד במה שקשור בזקנים או בוגרים. מדוע? כי היא מושתתת על רעיונות מערביים של תפוקה, של יעילות, של הון, של צבירת הון, של פשוט הגברת העושר במובנים שונים. זה מחד. מצד שני, היא עושה בדיוק את ההפך ממה שהיא אומרת במה שנוגע למבוגרים, כי היא מדירה את האנשים המבוגרים. לאחר שהם יוצאים לפנסיה, ולפעמים לקראת הפנסיה, היא לא מתעניינת באנשים מבוגרים. היא הופכת אותם למתים חברתית, ללא מעניינים, ללא רלוונטיים. זה היה נכון מה שאני אומרת, במיוחד עד לפני 10 שנים לערך. היום המגמות פה מתחילות להשתנות. זה פרדוקס.
כי אם את חברה של יעילות ותועלת, מדוע לא לנצל את ההון התרבותי והחברתי והאישי שיש לאנשים מבוגרים? אני אומרת את זה במלוא הכנות, זאת גישתי האמיתית. הרי מה אומרים? יש כאלה שאומרים שכשזקן מת, ספרייה שלמה עולה באש. מבחינת תוכן החיים והידע שלו וניסיון החיים שלו. אז מדוע לבזבז את ההון האנושי? ככל שהמגמה הדמוגרפית שציינתי אותה מתחזקת והולכת, כך מתחילים אנשי מדיניות לתפוס את הראש ולחשוב מחדש על הגיל השלישי והגיל הרביעי, כמו שאנחנו יודעים, ולחשוב על פיצוי. יש כאלה שבאים מהגישה הפסימית שאומרים, יהיה כאן מאבק, יהיה פה קונפליקט מאוד משמעותי בין צעירים למבוגרים על תשתיות כלכליות, על משאבים כלכליים. יהיה פה בעצם מיקוח חברתי. הגישה האופטימית שאני מחזיקה בה, ואני שואפת להרחיב, לתרום לה מהכיוון שלי, מדברת על הפוטנציאל דווקא של האנשים המבוגרים. מדברת על כך, על מה שנקרא בספרות זקנה פרודוקטיבית, או בגרות פרודוקטיבית, בגרות יעילה. היא מזמינה את המבוגרים שהם היום ברמת בריאות טובה, שיש להם, שהם מצב כלכלי טוב, היא מזמינה אותם לחזור לכל מיני מוקדי עשייה בחברה כדי לתרום את מה שיש להם. לתרום, אני מניחה, אני צופה שהמגמה הזאת תלך ותתרחב, מפני שהמגמה הזאת כבר התחילה, וגם לא תהיה לנו ברירה. מבחינה חברתית, הפיצוי הזה צריך להינתן, וההכרה במשאבים החשובים שיש לאנשים מבוגרים צריך להיעשות. צריכה להתקיים. זאת אומרת שההון החברתי מקבל יותר ויותר משמעות בחברה שלנו. אני חושבת שהאינטרנט הוא זירה מאוד ייחודית ליצירת גשר בין המבוגרים לבין הצעירים. יש גם שתי גישות גם במובן הזה של מה האינטרנט פה, איך הוא יכול לשחק תפקיד. יש גישה מבדלת שמבדילה בין המבוגרים, ביניכם, לבין הצעירים יותר. הגישה המבדלת אומרת שאתם מהווים תרבות גילית בפני עצמה. מעניינים אתכם דברים שונים, אתם קוהורת השונה, יש לכם סיפורים היסטוריים שונים. אתם חיים בעולם משלכם שיש לו קצב משלו, ויש לו סוג מסוים של חשיבה ושפה, וזיכרונות וכו'. לעומת זאת הצעירים יש להם את השפה שלהם, יש להם את הקצב שלהם וכו', והדבר הזה בא לידי ביטוי בכך שהם נווטי אינטרנט מעולים, מצוינים, מגיל מאוד מאוד צעיר, בעוד שאתם זקוקים לכניסה איטית יותר, שיטתית יותר, לא פשוטה, לעולם הזה של הצעירים. הגישה הזאת היא גישת קונפליקט. שוב, היא טוענת שהאינטרנט יעמיק את הפער התרבותי גילי הזה בין שתי הקבוצות. לעומת זאת, ושוב, אני דוברת בגישה המגשרת ואני רואה את הגילויים שלה בשדה, שדות המחקר שלי, הגישה המגשרת אומרת שבעצם, במיוחד כשמדברים בין ילדים, לא צעירים סתם, אלא ילדים ומבוגרים, בעצם יש פוטנציאל עצום לגישור בין הדורות. אם המודרנה, כתקופה היסטורית מיוחדת במינה, הפרידה, פיצלה בין מבוגרים וילדים, בין מבוגרים וצעירים, הרי שהאינטרנט יכול להביא את הפיצוי הזה או את הגישור הזה בדרך שלו. האינטרנט הוא זירה שהיא חסרת זמן, אני רואה אותה כזאת, חסרת זמן, חסרת מרחב ואין לה גבולות. האינטרנט הוא אתר שוויוני, הוא מקום דמוקרטי. לכולם ולכל יש מקום ויש חלונות שאפשר לפתוח ולקרוא. האינטרנט הוא אחת הזירות החשובות בפוסט-מודרנה, התקופה האחרונה שבה אנחנו חיים, שיוצר השוויה, יוצר שוויון מבחינת מעמד ומבחינת קול, מבחינת וויס לאנשים מאנשים שונים. צעירים, מבוגרים, זקנים, צעירים, זה לא משנה. לכולם יש את אותו קול. כשם שיש אתרים מיוחדים לצעירים, קהילות של צעירים, יש גם קהילות של מבוגרים, במיוחד בארצות הברית, ה-Seniors Communities, שמתקשרים ביניהם. מה עושים? איך משתמשים באינטרנט כדי לגשר? אולי זאת שאלה נכבדה מאוד שאנחנו צריכים להידרש לה בהרצאה אחרת. ההרצאה שלי עוסקת בשאלה,
האם אנחנו נהיה מוכנים להתייחס לעצם לימוד האינטרנט ולכניסה לאינטרנט כאיזשהו מהלך של מחויבות אתית לחברה. עד כדי כך. כלומר, אני לא רואה את הבחירה של אנשים מבוגרים כבחירה וולונטרית מנותקת ממה שקורה מסביב. אני חושבת שהלמידה של האינטרנט היא קודם כל לעשות טוב לנכדים שלכם, קודם כל לעשות טוב לילדים שלכם. זה להתקרב אליהם, זו דרך להתקרב אליהם. אבל מצד שני, השליטה באינטרנט, גם מאפשר, לא מצד שני, אלא המשך של זה, היא מאפשרת במידה רבה אפשרויות של תקשורת ואפשרויות של הבנה הדדית עם העולם הסובב. אנשים מבוגרים, לשמחתי הרבה, גם בישראל, מתנדבים הרבה, ומתנדבים גם בגני ילדים וגם בבתי ספר, במקום מלא מקומות שאנשים צעירים הם הכוח הדומיננטי שם. ההתנדבות יכולה לקבל הרבה עומק במובן שאני שולט בשפה שהילדים או היותר מבוגרים מהם שולטים בה. כלומר, שליטה בשפה, כמו שאתם יודעים, שפה היא מרכיב סימבולי עמוק וחשוב ביותר של כל תרבות. אם אנחנו לא מכירים אותה מספיק, הרי שאיננו יכולים לדעת איך להגיע ללב ולשכל של הצד השני. השליטה בשפה נראית לי הדרך גם לתועלת חברתית, כי אנחנו גם יודעים שהתועלת הזאת תלויה הרבה מאוד בתקשורת אינטרנט. לסיום, ובאמת תסלחו לי, אני ממהרת לפגישה אחרת, אני רוצה שוב לחזור אל המקורות ולצטט את חכמנו, שאומרים דברים מאוד מעניינים על המחויבות לסולידריות ולמחויבות של המבוגרים לצעירים. אומרים חכמנו, הזקנה, ושוב, תסלחו לי על המילה זקנה, יכולתי להגיד בגרות, אני חושבת שהמילה הזאת יותר תקפה, במיוחד עבורכם. אבל נקרא את זה כמו מהמקורות. הזקנה ברכה היא, אך לעתים חלילה מערה היא. הכל תלוי באדם, בחוכמה שקנה, במעשים טובים שעשה, בהליכות חייו, וכן גם בהמשך פעילותו בימי הזקנה, שיהיה מביא בחייו תועלת לו ולעולם. אם איש תורה הוא, שיעסוק בתורה. אם איש עבודה וחקלאות הוא, שימשיך בעבודתו לפי כוחותיו. אם איש חוכמה מדע ודעת הוא, שימשיך ביצירתו. ואני מוסיפה שאם אתם כבר ממילא אנשי טכנולוגיה, כי יש לכם GPS ויש לכם סלולרי, ואתם כבר כמה צעדים פנימה, גם בתוך האינטרנט, מה היו אומרים חכמים אילו היו מסתכלים עלינו היום? אמרו שאם אתם כבר אנשי הטכנולוגיה הגבוהה במובן זה או במובן אחר, תמשיכו ותיכנסו כדי לתרום בסופו של דבר לחברה סביבכם. אז זאת עמדתי, ואני מקווה שהיא תחדור אל הלב שלכם, ושתהיו שגרירים, כמו שאמרה מיכל, לאנשים נוספים. ואני מאחלת לכם הצלחה בכל. תודה רבה.